היום בסביבות השעה 3 לפנות בוקר הגיע חשוד לעבר תחנת שלם שבירושלים. כוח הבטחה של התחנה זיהה את החשוד וניגש לבדוק אותו. במהלך הבדיקה הוא שלף סכין לעבר הצוות ולוחמי מג"ב שהיו במקום ביצעו ירי ונטרלו את החשוד. לאחר שהחשוד נוטרל, הזירה נסגרה. כוחות התחילו לבצע סריקות ולעסוק באבטחת הזירה. מפקד מחוז ירושלים שהגיע למקום קיים הערכת מצב, וכרגע מתבצעות שאר פעולות החקירה הנדרשות על מנת להשלים את החקירה.